החפות של הגשר, וכל מיני שובי שפות וקשרים שעשינו, כל מיני מודלים. ועוד דבר, מה שרואית שם בחישובים, שכל זה זה בלחיצה ואלה במתיחה. אז פה היה צריך לחזק יותר, כי הפועל פה בינינו, עמיד יותר מספיק מים. במתיחה ולא בלחיצה, זה יותר חזק. אתה שוקל 80 גרם, אז אמרנו איך אפשר לשפר אותו ולהעניק לו עוד יותר כוח. זה מטה ימינה, אחי. מה, זה מתחלת אולי להעניק לשים, כמו שאתם רואים פה. אני אראה עוד... עוד שפה של חומר באמצע, שככה העניק לנו כמה שיותר... זה לא יעזור. לא יעזור. מה אתה שפה? אחרי חישובים כוחות ומסו משקל כל זה, יצא לנו בערך 3 קילו. 3 קילו זה חישוב או שזה ניסוי? זה ניסוי. וחישוב? מה אתם מעריכים? חישוב? האמת שחישבתי כוחות ומאמצים, אבל לא יודעת איך חישבת כמה יחזיק. להערכתך? אחרי כל החישובים של הכוחות, מה אתה חושב? בערך 2 ומשהו קילו, 2 ל 4. עשיתם הרבה ניסויים? כן. כמה פעמים החלפתם את הלוחות האלה? זה 10 פעמים. זה גם חול גדול. זורמים, זורמים יפה. זה ממש גדולות. זה עולה מטר על מטר. מה עם משהו? כן, אבל... זה לא משנה. אל תתן לו. שנה כל פעם הרבה את הגשר. פעם אחת הוא, אתה יודע, נהרס. הרסתם אותם. באוטו, אז... נהיה לנו... שזה לא יסתובב יותר מדי, אחי. שזה לא רק לא יסתובב יותר מדי. תודה רבה. תודה רבה. זהו, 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 זהו. אור, אור, זהו. מי מתבלי למעלה? בבקשה שהחברה הבאים התכוננו כבר פה. הנה. אני חושב שאפשר... לא יודע שהתזוזה פחות או יותר. זה המומנט. לא נשמע. כן, התזוזות פשוט. הוא קרס לשם, ואז כבר... הוא לא קרה לו כלום.